ואנחנו פה עם חיים ישראל ועוד מעט גם עם אחיו איציק אשואל לרגל צאת אלבומו החדש, אלבומה החדש, הגן של החיים, תקליט מצוין. חיים, ברוך הבא לחסיד ישקעי. ברוכים הבאים מנחם, לרעיון הנפלא שאתה הולך לתת לי. תגיד לי, אתה שמת לב בעצם שאתה, יחד עם עוד כמה צעירים, בעצם חוללת מהפך במוזיקה המזרחית. פעם הזמרים המזרחים היו שרים בעבריס והיו שרים שירים חסידים. היום אתה אומר כן, אנחנו ברוך השם גם יש לנו את הכוונות שלנו, את הרגש שלנו, את הנשמה שלנו ובמזרחית. טוב, הקהל המזרחי הוא קהל חם, קהל אוהב ומפרגן, וזה נתן לי את הכוח ללכת ולעשות קו חדש במוזיקה המזרחית. מוזיקה בשילוב ישראלי, בשילוב ים תיכוני, ולתת, איך שאומרים, גם לאחינו אשכנזים לשמוע את המוזיקה הזאת, וגם לספרדים כמובן, וחילונים כדתיים, ברוך השם. השיר הגדול שלך, בוא נלך קצת ברגל, השיר הגדול שלך שבעצם היה להיט הראשון שלך, היה התגדל. שיר ששמע בכל ערוצי הקודש, שיר שהחזיר הרבה מאוד אנשים בתשובה, כך אמרו השדרנים והרבנים. איך אתה מרגיש בתור אדם עם אחריות שפונה לציבור מאוד מסוים? תראה, קודם כל השיר שמואל יונה, זה שכתב והלחין את השיר, שהפך באמת ללהיט היסטרי. אני שומע המון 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 תגובות עד היום, גם מעבר לים, והזמנות למופעים, כאילו, דרך השיר הזה הנפלא. כמובן שגם הדיסק יש בו שירים טובים מאוד, אבל להתגדל זה מה שנתפס וזה מה שהלהיט החם, בוא נגיד. התגדל. והתקדש, שמך לעולם מבורך, הנשמה ונשימה. שמע, זה מילים, כל אחד מתחבר אליהם לפי איך שאני חושב, גם חילוניים וגם דתיים, אשכנזים, ספרדים, כמו שאמרנו. ולפי דעתי, אני חושב שהכוח שנותן לי להמשיך הלאה ולעשות שירים טובים ונפלאים, זה גם ההשקעה, זאת אומרת, מהקהל שמפרגן, עוזר ונותן את כל הקרדיט, כאילו, שאני אצליח. ברוך השם, כמובן, סייעתא דשמיא, שאם זה לא היה, זה לא היה. לא היה. שנשלחת מדרך רחוקה מגן המגיגה אתה לא סיפור של אגדה מיד נפתח השער אין לך ברירה בגן של החיים אתה נמצא ברוך הבא בגן של החיים כולנו ילדים יש משחקים ויש את אתם מבקשים בגן של החיים כל כך הרבה שבילים רק יחד צופן בתוכו יהלומים מה עושים בגן? אתה שואל את עצמך הפירות כה מתוקים, אך הנפש לא תסבע האם תבנה ארמון או תקים לך טירה? אך מה איתך תיקח שתשוב בחזרה? בגן של החיים, כולנו ילדים יש משחקים ויש שדעת מבקשים בגן של החיים כל כך הרבה שבילים רק אחד סופר בתוכו יהלומים יש מלך שהכל עזר ויש
יש לו משרתים שאומרים כל יום שירה, אם תטיב ללכת ודאי אתה תמצא, בגן של החיים אתה נמצא ברוך הבא. בגן של החיים כולנו ילדים, יש משחקים לשדת מבקשים, בגן של החיים כל כך חיים